נועם גלילי כתבה ריקי זקן. היי נועם, בואי גלילי, איך היה לך? החלום, האם פגשת ארנבת עם אף קטן, אדום? האם נגעת בכוכב הצהוב ואלייך הוא דיבר? היי נועם, בואי גלילי, מה כוכב צהוב אומר? האם לימד אותך כוכב קסם כזה או אחר? נועם גלי, האם בחלום היו לך כנפיים? האם פגשת שם ציפור אחת או שתיים? וספרי, האם בחלומות הופכות הכנפיים מקטנות לגדולות? האם עפת עם ציפור לארץ נוצצת ורחוקה? האם ציפור יודעת לספר בדיחה מצחיקה? נועם בואי גלילי, האם שמעת קולות ואיך מן השמיים נראים המצולות? האם בחלומך פגשת דגים? נועם גלי, מה דגים מספרים בין גלים? נועם בואי גלי לי עוד, האם בחלום גילו לך סוד? זה יהיה סוד קטן, שלי ושלך, נשמר אותו כך, רק לי ולך.